אומרים, הנסיבות השתנו לחלוטין, הייתה פה מלחמה ב-7 באוקטובר, לא עוסקים עכשיו בכל מה שמדברים עליו בעתירות, אז בכל החקיקה המשפטית, הם לא מזכירים, אבל לכך הכוונה, אומרים, הנסיבות שונות לחלוטין, העובדות שונות, המצב המשפטי שונה, אין מה לדון בעתירות האלה עכשיו, והם כן ככה, בסופו של דבר, עם הערה, אומרים שהם רשמו לפנינו את התחייבות ראש רשמנו לפנינו את התחייבות ראש הממשלה לקיים את הסדר ניגוד העניינים שהוא חתום עליו באופן מלא. במילים אחרות הם אומרים, אנחנו ממש לא מתכוונים לעסוק בזה בשלב כזה, זה לא במקום ולא לעניין עכשיו. אם יהיה משהו רלוונטי, נדבר אז. מילה, עורך דין אמיר. מילה, ברנרד שו, כשניהל איזה שיח עם אותה גברת כבודה ואמר, אחרי שקבענו את העיקרון, על מי את, אז בואי... את המחיר, עכשיו נדבר. נדבר על המחיר. כן. העיקרון שבבגץ הנבצרות, ההחלטה שניתנה לפני כמה ימים, היא שנויה במחלוקת, והיא עוררה הרבה מאוד ביקורת מכל מיני חוגים. זה, אני לא מתרשם מזה, שהיום אומרים, אוקיי, זה לא הזמן, לא צריך לעסוק בזה, אנחנו בנסיבות השתנו, מצב של לחימה, אני חושב שהנימוקים האלה נפלאים, היו צריכים לאמר לפני כשבוע ולדחות את הקראת פסקי הדין עד לאחר הלחימה. אבל עורך דין אמיר, אתה יודע שזה החוק, היו צריכים לתקן את החוק קודם. אז בהתחלה מורידים איזה נבוט של 5 קילוגרם על הראש, ואחר כך בתיק הבא, כמו זה, בעתירה הזאת, דוחים על הסף. אז הייתי, טוב, אנחנו בדחיות על הסף, הייתי שמח אם בית הדין... אני יכולה להגיד לך? הבן לאומי לצדק, גם הוא היה דוחה על הסף. אמר קצר. היה דוחה על הסף את התביעה של דרום אפריקה. זה אנחנו לא נתווכח על זה, צריך לגלגל אותה מכל המדרגות בבית הדין שם, אבל מה שבגץ אומר פה, הוא אומר, באו ואמרו שנתניהו מפר הסדר ניגוד העניינים, מה שטוענים לגביו, מה שהעתירות התייחסו אליו, לא רלוונטי מאז 7 באוקטובר, ולכן... לא, הוא הבין את התיאור. לא, אני יודעת, הבנת הרבה לפניי, אבל אני אומרת שבעיניי ההשוואה לבגץ חוק הנבצרות היא בכלל לא על אותו רצף, כי בגץ חוק הנבצרות, ההחלטה מתי לתת פסק הדין הייתה לפי החוק. היה צריך לשנות חוק קודם, מי שרצה, היה יכול לשנות אותו קודם, וזה לא הרעיון בכלל. אפשר גם להתאפק ולא להתערב. כן, פרופסור ריינו נתן.